אם תרשה לי, אני רוצה אולי טיפ-טיפה להסיט קצת את הנושא. לנושא קרוב לליבנו, קשור לציונות. אני בא ממושב פה, מושב על יד מעלות. יש לנו אדמות שלפני 30 שנה ישבו בהם אותם ישמעאלים שהוא כינה אותם כאן. ואני צריך לענות לאותו חבר ישמעאלי שאומר לי, האדמה הזאת שאתה מעבד, אני ישבתי בה לפני 30 שנה. בצורה חברית הוא אומר, איך תסביר לי את העובדה שאתה מעבד אותה עכשיו, ולפעמים בכוחותיי, אתה סוחר אותי או את החברים שלי לעבד לך את האדמה שהיא שייכת לי. מה אני אסביר לאותו ערבי? שאני רוצה לחיות איתו בשלום. שאני רוצה שיבוא יום שהוא יושב איתי כידיד ולא יחשוב עליי מחשבות זדון. אנחנו מגיעים לאותו מושג, אותו מונח שדשים בו ערב ובוקר וצהריים, זכות על הארץ הזאת. עמדתי ברורה וחד משמעית, לשום עם אין שום זכות על שום ארץ. אני לא מתכוון כאן לעם היהודי לגבי ארץ ישראל או לעם הפלסטיני על הארץ שהם קוראים לפלסטין. אני שואל מה זכותו של עם השוודי על שוודיה. התשובה היא, אין לו שום זכות על שוודיה, אלא ששמונה מיליון שוודים חיים את התודעה הנפשית שהארץ ההיא היא הארץ של עמם שהם בנו. זה הקשר בינינו לבין שוודיה. הקשר הזה עמוק לאין ערוך יותר מכל זכות משפטית, שזכות משפטית אפשר להתדיין ואפשר להתמקח. כולנו יודעים שיש מעמד שלם בחברה שבנו מתפרנסים בזה שמתדיינים ומתמקחים על זכויות. אבל התודעה אי אפשר להתמקח. אתה, זה אותו קרח. אתם משולגים בדבר הזה. מרצונכם ושלא מרצונכם. זה לא סכסוך אישי בינך ובין ההפעלה שלך. אלא זה גורלך וגורלו. שאתה שייך לעם היהודי, והוא שייך לאותו העם הפלסטיני, אשר נמצאים בסיטואציה האיומה הזאת, שכל אחד מהם חי את התודעה שהארץ הזאת ירצו. עכשיו, כמו כל אדם נשאר, מה עכשיו? משתי אפשריות. זאת אומרת, אחת משתי אפשריות, לא שתי אפשריות יחד, אלא אחת משתי אפשריות. ואין שלישית! ואני מתאים בעיקר את שתי המילים האחרונות, שרוב הטיפשים אצלנו, הטיפשים הרוב הגדול, כן? דביקים במוצא שלישי שאיננו חיים. המוצא האחד זהו מלחמה עד חורמה. באותה מלחמה הגיבוי של כל העולם יהיה לצד הערבי. האלטרנטיבה לפרספקטיבה המחרידה הזאת אינה אלא אחת, היא חלוקת הארץ בין שני עמים. אני יודע וכל אדם יודע שחלוקתה של הארץ אינו דבר הגיוני, ואף איננו צודק, והקשיים בעקבות חלוקה הזאת, כל הבחינות יהיו עצמי, אבל את ההיסטוריה לא ניתן.